כל העיירה? אוקיי, אנחנו מתקרבים עכשיו, אחרי שהיינו באי של הסלעים, עוברת על הסלעים, אנחנו חוזרים חזרה לפרס. אנחנו עושים פה, תסובבי קצת את המצלמה לאורך הזה, תראי קצת בסרטון. תסובבי אותו, תחזרי חזרה עד לאי הזה שם, עושה סיבוב כזה לאט לאט. עוד, תסתובבי לשם, לצד השני, תראי את האיים האלה. נצלם אותך גם כן קצת, תביא לי יותר לאט לאט, תני לי, תודה. זהו, אנחנו עושים עכשיו עושים כביש קצת לצד הזה קצת, וגם קצת ככה וככה. אוקיי, האונייה קצת מסתובבת לנו פה. סל.